1925. סימילאק, תחליף החלב ששינה את פני המאה, בא לעולם. מאז, לאורך כל המאה, סימילאק מלווה דורות שלמים של תינוקות בכל רחבי העולם. סימילאק איתם בחיוך הראשון, במילה הראשונה, בצעד הראשון. תמיד בפסגת החדשנות, בפסגת המחקר, בפסגת האיכות. על סף שנת 2000 מובילות מעבדות אבות פריצת דרך עולמית בתזונת תינוקות. סימילאק טופ, תחליף החלב של המאה הבאה. I wrote to Mr. Abba Eban, then Minister of Education, in December 1961. I told him that our group was considering a project involving instructional television for Israel. אנו מתברכים היום בפתיחת מערכת השידורים של הטלוויזיה הלימודית לבתי ספר בישראל. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם. שהיהיינו וכי יאמנו והגיענו לזמן הזה. ונאמר כולנו, אמן. Look and listen. רגע עם דודלי הפקות מציגים, היו זמנים עם פיסטוק וחברים. כאן הטלוויזיה הלימודית, שלום! אנחנו נמצאים בתוכנית רגע עם דודלי. רגע עם דודלי. לחבר קוראים לו דודלי, הוא נחמד מאוד, מבחנות של הפתעות הוא מוציא לי המצאות. וחבר לי ושמו רגע בוק שובב, הוא ממש רגע לא תדע מתי עלול, רגע זה למציא עלול. אצל דודלי, אצל דודלי, יופי יופי, עוד ועוד לי, בואו יחד לבלות, לבלות עם דודלי דוד. זה פיסטוק! זה פיסטוק לקח את המפתח בלי רשות! בגללו חביתו שלו דיבר כל היום! בגללו הוא היה עצוב כל היום! בגללו הוא לא עשה התאמנות בוקר! תשמע חביתוש, תגיד לפיסטוק, לא לוקחים מפתח של חביתוש בלי רשות של רגע ודודלי! לא לוקחים מפתח של חביתוש בלי רשות של רגע ודודלי! שמעת? זהו. הנה פיסטוק, אני שומע את הקול שלו. זהו, מספיק. תירגע. תודה רבה חביתוש שנתת לי את המפתח. הוא בדיוק מתאים לאחבא שלי. לא לוקחים מפתח של חביתוש בלי רשות של רגע ודודלי. מה? לא לוקחים מפתח של חביתוש בלי רשות של רגע ודודלי. אבל אני אמרתי שאני ארשו אותה. לא לוקחים מפתח של חביתוש בלי רשות של רגע ודודלי. חביתוש. לא לוקחים מפתח של חביתוש בלי רשות של רגע ודודלי. לא לוקחים מפתח של חביתוש בלי רשות של רגע ודודלי. מה? What's your name? What's your name? קוראים לי קישקשתא, קישקשתא זה שמי, כמעט ושכחתי, שלום. אני שר ורוקד לי, כמעט בעצמי, בתוכנית. מה פתאום, מה פתאום. היי, קישקשתא! קישקשתא! איפה אתה? לאן נעלמת? קישקשתא, הרי רק עכשיו התחלנו בתוכנית. קישקשתא, איפה אתה? אני כאן, אני כאן. איפה? מה אתה עושה כאן?
מה פתאום אתה כאן? מה פתאום, מה פתאום, מה פתאום? נו, זה מה שאני שואל, מה פתאום אתה כאן? באתי לבקר אותך. יופי. כי בא החופש, ובחופש באים לבקר. יפה מאוד. תגיד, קשקשת? אתה אוהב את החופש הגדול? הוא כן או הוא לא? נורא מאוד. מה אתה אוהב לעשות את החופש? בחופש הגדול אני הכי הכי אוהב ים. ו... תרטיב תירס חם, תפוס ותרנגול. תראה לנו את התרנגול. כן, כן, תראה לנו את התרנגול. איפה התרנגול? יש לי תרנגול. מטיל ביצים בזיל הזול. יש לו יופי של קרבול. אוי, סליחה, זו תרנגולת. בטח תרנגולת. מטיל ביצים. נכון מאוד. בשביל מה הכבשה? פיסטוק. מן הכבשה יצא לי סוודר, אל תדאגו, הכל בסדר. לחמנייה מן התנור, מן העציץ יצא תפוז, עוד תירס חם 100%. אז בואו תלו אצלי הכל, בזיל הזול, בזיל הזול. בזיל הזול. סליחה, תן לי בבקשה ביצה אחת קשה. ביצה. חכה חכה אדון נכבד, הביצה תצא מיד, רק אם תבקש יפה, הביצה מיד תצא. Her name is Susie Surprise, and she's full of surprises. She's moving! I told you. Hello. And she's talking. Hello. The doll is talking. And she can do many more things. Watch. I'm combing my hair. She's combing her hair. I'm reading a book. She's reading a book. I'm closing my eyes. She's closing her eyes. I'm taking a look. She's taking a look. Sitting down fast, she's sitting down fast. I'm standing up tall, she's standing up tall. You're looking at me, we're looking at you. And that's all. That's all? What do you mean, that's all? I'm crying, I'm sad. You're crying, you're sad. I'm wiping my eye. You're wiping your eye. I'm smiling, I'm glad. You're smiling, you're glad. I'm waving goodbye. You're waving goodbye. I'm singing a song. You're singing a song. I'm dancing, you see. You're dancing, we see. I'm Susie Surprise. She's Susie Surprise. Please buy me. You're wonderful. That was the beginning. Look and listen. Fire! אמרת שריפה? אני תכף בא. שריפה או לא, על הופעה צריך לשמור. תירורורי, רגע אחד. הלו, אדון, זה... מה זאת אומרת, לא שאלתי איפה השריפה? אני צריך לשאול דברים כאלה. העיקר שאני יודע שיש שריפה. לא שמעת על השריפה? שמעתי, שמעתי וגם ראיתי. זה אישוני, זה אישוני. אישוני. בטח שלא נדע מצרות. הוא דווקא בחור טוב, אבל מה, לפעמים קצת מאחר. ישנה שכונה אחת, לא רחוקה מכאן. גגות לאדומים, ודקל גבעת המת. שכונה קטנה מאוד, ושמה שכונת חיים, והיא נראית ממש כמו כל שכונה אחרת. פה כל אחד מכיר את השכן ממול, וזה לזה אומרים הם בוקר טוב בבוקר, וזו את זו שואלת איך את מרגישה,
ומה עם הכביסה ומה עם התינוקה? זו לא שכונת פאר, זו לא שכונה של עוני, ויש בה ילדים כמוך וכמוני. בואו נספר כיצד חיים הילדים יוני, יוני, תן לי שקל אימא. שטח. מה קרה, אימא? מה קרה? תגיד לי, אתה רוצה לראות שאני מבשלת? כן. יופי, אז תעמוד כאן ותסתכל איתי. אתה רואה את זה? אתה יודע איזה בצק זה, ממה זה עשוי? מסולת. מסולת, בדיוק, איזה ילד חכם. אתה אוהב סולת, נכון? אני נורא אוהב את זה. אני יודעת שאתה נורא אוהב את זה. תגיד לי, יוני, אתה יודע מה יש בצלחת הזאת? תסתכל, מה זה? בשר קצוץ. פלפל ופטרוזיליה. איזה יופי. אתה אוהב את זה? אני נורא אוהב את זה. אז תסתכל, אתה רואה את זה. אנחנו ניקח קצת בשר ונכניס אותו לתוך הבצק הזה של הסולת. קרה, וכעת נהדק את זה יפה יפה ביחד. כן? ככה. או, עכשיו נגלגל אותו קצת. ומה יש לנו כאן? קובל! אוח, אני לא יודעת מה לעשות. כל דבר לחוד הוא אוהב. כשזה ביחד הוא לא רוצה לאכול. אתה אולי נראה מסכן, קטן כזה, פסיק. אבל גם לגדולים מאוד, אתה אומר מספיק. תפסיק אתה נושם, עוצר טיפה מפסיק. אולי זה קצת נראה מצחיק, אך לא תבין עניין בלי פסיק. כשפוגשים אותי אומרים, שמע זאת הנקודה, מסיימת ענייני, אבל אני נחמדה. אני גומרת כל משפט, עוצרת מפרידה. ואם איני נמצא, לא טוב, כולם אז ידברו בלי סוף. סימן של הנקודה, סימן בריאה. סימן של הנקודה, סימן בריאה. How much? When you can't count something like water in the sea, then you ask how much do you see? You say, how many dollars? Right. Uh-huh. And you say, how much money? Right. How many hands do you have? Two. Right. Well, hands up. Action. כשהיינו עושים את עצמנו חולים, זה היה כדי לראות את הפלא. ותסכימו איתי שאין כבר היום עוד תוכניות כאלה. עוד לפני הכבלים בערוצים אחרים, והכל בשחור ולבן, החינוכית שלנו כמובן. I'll never give up chasing you. I'll go on chasing you until I catch you. Oh, good heavens, Burton, bad man. Oh, stop scaring me like that. For a minute, I thought you were going to rob the bank. That's what I'm trying. That's what I'm trying to do. Put your hands up.
and give me all the money. How can I give you all the money if my hands are up? All right, then. You put your hands up. Oh, Burton, bad man, when are you going to stop robbing banks? Never. Go on drinking your milk like a good boy, Sheriff. What's the matter with you? I can't stop shaking. Why not? Well, I don't mind giving you the money, but I dislike having your gun pointed at me. If you hurry up and finish putting the money in the bag, I'll stop pointing my gun at you. What? Just keep holding your hands up. Yes, sir. Don't move. Anyone. Oh, hey, thank you for the milk. It was my pleasure, Sheriff. Wasn't that nice of him, huh? Stop! Stop! I told you to stop, Burton, bad man! Ho, ho, ho! I'm the sheriff! I'm ordering you to stop! Ho, ho, ho! Sheriff? Why did you want me to bring you the paper and scissors? Watch. What's he doing? I don't know. Paper towels? I'm the sheriff, and I want you to stay out of my chair! Oh! Look, Sheriff! Huh? Burton Badman escaped from your jail. My jail? It's your fault. Mine? You're the sheriff. Why did you let Burton Badman escape from the jail, Sheriff? Burton! Burton! Oh, Sheriff! I would like you to take me with you. Oh, absolutely not. I expect this to be dangerous work. I see what you mean. I want you to come out here and fight like a man. תסכימו איתי שאין ביום עוד תוכניות כאלה. איזה בית יש לפיסטוק? פיקטוק, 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 פיקטוק. הבית של פיסטוק מלא הפקעות, מכל השכונים שם ברחו השעות,
וכל חמחוקים שבשעונים מראים בהחלט על דברים משונים. יש סיר עם פנים, מחייך לו ושר, צלחת עם אף וספלים מסוכר, ורוח שובה וקורא בספרים, ובכל הפינות מתבזים סיפורים. כמה שמתחשק לי בגדים חדשים. אולי במקרה יש לי בגדים חדשים. אולי. לא, זה לא. זה לא. זה לא. זה לא. איזה בגדים ממש מגעילים. עיסוק. ממש איומים. מי? מה זה דברים עפים פה, באמת? וואף. מישל פיסטוק, הבגדים עפים לו מהארון. וואף, איזה... פיסטוק הזה איננו. כל הבגדים עפים לו. תגידי, מה אתה עושה? אני חזרתי לך את הבגדים, כי הבגדים עפו לך חוץ מהארון. הבגדים לא עפו לי. אני מסדר את ההון, ואתה מעיף לי את הבגדים בחזרה. אז אתה היית. בטח שאני. איך שנבעלתי, פיסטוק. אתה יודע, מה אתה... אתה מסדר את ההון שלך? נכון. ככה אתה מסדר את ההון שלך? בדיוק. אז פיסטוק, אולי גם אני יכול לסדר את ההון שלך? למה? אני... אין לי מה לעשות עכשיו. אין לך מה לעשות עכשיו? שמע, יש לי רעיון. אולי אתה מוכן לעזור לי לסדר את הארון שלי? רעיון מצוין, אני אעזור לך לסדר את הארון שלך. הנה, למשל, אתה רואה את המכנסיים האלה? כן, אתה צריך אותם? לא. אתה זורק אותם? כן. את המכנסיים האלה הטובים אתה זורק? טובים? קרועים, קרועים, קצת קרועים, אז מה, אבל הם ממש טובים. קרועים זה טובים? כן, אפשר לתקן אותם. אתה רוצה שאני אתקן לך? תקן? כן, בטח. אפשר לתקן אותם, וזהו. לא, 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 אני בכלל לא אוהב את הבגדים האלה. אתה לא אוהב את הבגדים האלה? ממש, אני לא אוהב אותם. וסתוק, ככה אתה זורק אותם? כן. פיסטוק, מה פתאום? אל תזרוק אותם. אפשר לעשות בהם המון דברים. אפשר לתקן אותם וללבוש אותם עוד פעם. אפשר לתקן בגדים יש... בטח, ואפשר גם לתת לאנשים שהם צריכים את הבגדים האלה. יש אנשים שצריכים בגדים כאלה? כן, הגננת נחמה אמרה שיש אנשים שצריכים בגדים משני. גננת נחמה, זה מה שמזכיר לי, פיסטוק, תסתכל. מה זה? מה זה נראה לך? זה... שקית. שקית, זה ממש נראה לי שקית. בבקשה, יפה? יפה מאוד. מי תפר אותה? הגננת נחמה. לא, אני תפרתי אותה בעצמי. מה אתה אומר? בשיעור תפירה. יש לכם שיעור תפירה בגן? יש לנו שיעור תפירה, וממה אתה חושב זה עשוי? איזה מי... מהחצאית של הגננת נחמה. ממש זה מהחצאית של הגננת נחמה? כן, כולנו עשינו שקיות מהחצאיות האלה. מהחצאיות של גננת נחמה? כן. מה אתה אומר? תסתכל, תסתכל, הדברים האלה עשויים מ... מבד, נכון? בד, בדיוק, בד. אז יש פה המון בד, אז אפשר לעשות המון דברים חדשים. איזה דברים חדשים אפשר לעשות מהבגדים האישה? אני יכול לתפור מהם המון בגדים חדשים. אתה יכול לתפור בגדים חדשים? כן, בגדים לגמרי חדשים. ממש בגדים חדשים. שו, שו. כמה דברים אני יכול לתפור מהם. רגע, אתה יכול לתפור בגדים חדשים. אני יכול לעשות בגדים ממש, ממש משגשים. זה התרגשות. למה אתה מתרגש? זה התרגשות. למה אתה מתרגש? אתה ממש יכול לתפור בגדים חדשים. אתה רואה את השקית הזאת? תגיד, אתה... מי תפר אותה? אני יודע, אתה תפרת את השקית הזאת. אתה יכול לתפור לי בגדים חדשים? אמרתי לך שכן. מה אתה אומר? אז מה אני צריך... את השקית הזאת, אני יודע, אתה תפרת את השקית הזאת. אז מה צריך לעשות? תביא כלי תפירה. כלי תפירה. יש לי מסור צוות, יש לי כזה שמוציא... זה שטוק, אתה תחיל עם השטויות. מה? כלי תפירה. כלי תפירה. זהו, המעין מוכן. המעין מוכן? כן, עכשיו צריך למדוד. למדוד. פיסטוק, המעיל, המעיל. המעיל. שכחתי רמי.
אני מוכן. אז בוא. פיסטו. רגע. איך נבעלתי. יש לי מין איזה הרגשה משונה קצת. אני לא מוצא את המכנסיים. את השרוולים. יש לי כאן הליכה הזאת. פיסטו, זה נורא מעניין שאני עשיתי בדיוק כמו שהגננת נחמה אמרה לי, ו... זה לא יצא לי. אז אני שרה, אם יש גיטרה או אין גיטרה. וכשבא לי אני צוחקת ולא יושבת לי ושותקת. אתם זוכרים שסיפרתי לכם על המכונת פלאים הזאת הנהדרת שנכנסים משהו אחד ויוצאים משהו שני? זוכרים? אז נראה אם אני יכול להיכנס ילד רע ולצאת ילד טוב. רגע, אני מנסה, רק קודם אני לוחץ על כל הכפתורים. ושותה לי קצת סודה שאני לא אהיה צמד. זהו, זהו, עכשיו תזכרו איך אני נכנס, ילד עצבני, נדב השובב. נכון? שימו לב. אוי, אני מרגיש כל כך אחרת. אני ממש נדבי המקסימני. אני ג'ינג'י, אני ג'ינג'י, ויש לי נמשים על פני כל הפנים. אני ג'ינג'י. טמבולינה, טמבולינה, גברת הגודל, היא כל כך קטנה, אין לה שום משקל. אך טמבולינה שר ורוקדת בלי לחדול, כי הלב שלה רחב וגם גדול. כל יום בגן אני לומד סיפור ושיר חדש, וכשאני הביתה יוצא לי מין משמש. רגע, מחברת בנו את הצ'יק צ'יק בום בום, ותכף הם יטוסו לירח. נאחל להם בהצלחה. כל הילדים בבית נאחל להם בהצלחה. 3-4 בהצלחה. אני סופר עד 10 ובדיוק ב-10 אנחנו זזים. 1-2 ירושלים, אפי מנועים. 3-4 אמריקה, צ'ופצ'יק של קומקום. 5-6-7-8 בום בום אפי. 9-10 אני פרופסור. מוכנים? זבים. צ'יק צ'יק בום בום בילי בילי בום, צ'יק צ'יק בום בום בילי בילי בום, צ'יק צ'יק בום בום. צ'יק צ'יק בום בום בילי בילי בום, צ'יק צ'יק בום בום בילי בילי בום, צ'יק צ'יק בום בום. גודיאדה גודיאדה, יופי של משחק. צ'יק צ'יק בום בום בילי בילי בום בום, צ'יק צ'יק בום צ'יק. דייג, יש לי מה? כזה צופה, את יכולה להיות קטר. יש לי מה? כזאת מחבד, תבשלי לנו סלט. חופסת גדול, מטוס פילון, בואו נפיל את המנוע. בואו איתי, יש מקום לכל מי שרוצה למצוא. גודיאדה גודיאדה, יופי של משחק. צ'יק צ'יק בום בום בילי בילי בום בום, צ'יק צ'יק בום צ'יק צ'יק. נכון שלא קוראים לי קישקשטה? עוד בסוף יקראו לי צפצפתה. What's your name? My name's Edna. שם אסמק? אני אסמי אדיבי. What's your name? My name's Edna.
What's your name? My name's Ann. Good morning to you, Edna. And good morning to you, Dan. What's your name? My name's Mary. What's your name? My name's John. Good morning to you, Mary. And good morning to you, John. Until next time. Goodbye, everyone. Goodbye, goodbye Grumpy. Goodbye. I have a package. This is my package. You have a package, too. I have a package. This is my package. One for me and one for you. Mrs. Bronze, there are so many packages here. There are so many things here. I have big packages, small packages, stamps and letters, people in the line. I have big packages, small packages, telegrams, papers and cards to sign. Where, tell me where? At our post office in the village square. Oh, yes, I nearly forgot. One mango. There is one mango near the six, potatoes near the five, tomatoes near the four, carrots near the three, apples near the two, bananas near the one, melon on the shelf in Mr. Cashton's store. עוברים את גן השושנים, הולכים, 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 ואת השיקולים החדשים, הולכים, מגיעים לכביש הראשי. מסתכלים ימינה, מסתכלים שמאלה, עוד פעם ימינה, לראות שאין איזה רכב, ואז בזהירות רבה רבה חוצים את הכביש, חוצים, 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 עברנו את הכביש. דובי, דובי, דוברמן.
טוב. הולכים עוד קצת. מגיעים. לאן? לקצה העולם. העולם הוא גדול ופתוח, בו כל כך מעניין לבלות. לא כדאי בו לנוח, אך כדאי בו לנוח. ודברים נפלאים לגלות, כאן עדינה הולכים בצידי הדרכים. ולפתע שמעת מטוס על כנף, עננים במרום וחיוך של חלום. ופתאום כל דקה נגלה הרפתקה. מי לא מכיר את הסיפור על בולבול הקבולבול, אה? טוב, אז אני אספר לכם. פעם היה ילד אחד ששמו היה שמוליק, אבל אף אחד לא קרא לו שמוליק, כולם קראו לו? בולבול, הקבולבול. נכון, בולבול הקבולבול. למה? בולבול הקבולבול. נכון, כי הוא היה הילד הכי מבולבל בעולם. לאן? לאן? לגן. יופי חביצורים. בוקר טוב, צועל הרחוב. לאן? לאן? לגן. בוקר טוב, צועל הרחוב. לאן? לאן? לגן. ואחד, שתיים, שלוש, ארבע. למה אני רוצה ללכת לסרט? את קטנה. קטנים לא הולכים לסרטים. טוב, בסדר. והבצלה, גדולים מכינים שיעורים, קטנים יכולים לצחוק כל הזמן. וגדולים יכולים להישאר עד שם מוכרת ולשעת עם המבוגרים. קטנים יכולים למצוא את הזאב ושלם מתי שמתחשק להם. וגדולים... רגע, אז טוב להיות גדולים או קטנים. כדאי להיות גדולה, להיות גדולה. להיות גדולה? זה הדבר הכי נפלא, להיות גדולה, להיות גדולה. להיות גדולה אם רק אפשר, זה נהדר. כי הגדולה, כי הגדולה, הכל מותר לה. לובשת מה שהיא רוצה מתי שקר לה. עונה לבד בטלפון של הגדולים. גם הולכת עם תרמין לטיולים. ומגיעה עד לארון האותיות. להיות גדולה, להיות גדולה, גדולה להיות. כדאי להיות קטנה, להיות קטנה. להיות קטנה? משה. היה לפני שנה, להיות קטנה, להיות קטנה. להיות קטנה אם רק אפשר, זה נהדר. מי שקטנה ומתוקה אז מבטרים לה. היא לא צריכה לדעת, הם תמיד אומרים לה. כשמצלצל הטלפון היא לא עונה. היא לא שומרת על החוד קטנה. היא משחקת לבבות של השכונה. להיות קטנה, להיות קטנה, להיות קטנה. פעם אמרתי שלום להתעלף, אז הוא נבהל והתעלף. הסמובר! הסמובר? מישהו לקח את הסמובר שלך? מי ייקח סמובר? מה יעשו עם סמובר ישן? יעשו תה. זה סמובר עוד מהבית של אבא זיכרונו לברכה. צריך להודיע למשטרה. אמא, תנסי להיזכר, מה עוד יכלו לגנוב? עכשיו אני לא יודעת. אני כולי מבולבלת! אני רוצה ללכת לבית המשטרה. בסדר, בסדר, הולכים למשטרה. בואי. התפסו את הגנב היום. גברת סימן טוב, בבקשה, הנה הסמובר שלך. ולידיעתך, גברת סימן טוב, לזה קוראים בעברית מי חם. מי חם. וזהו האיש? כן, מר גולומבק, שעבר במקרה ליד הדלת הפתוחה שלך. נעים מאוד, גברת. יש לך דירה יפה מאוד, מסודרת. רואים שאת בעלת בית למופת. תודה רבה. איזה אדם נחמד. זה כרגע לא חשוב. מה יעשו לו? אל תדאגי, לא יתלו אותו. אבל ישים אותו לבית סוהר. מאוד מתקבר על הדעת, גברת סימן טוב. אני לא רוצה שיעשו לו משפט. אני לא רוצה שבגללי ישב אדם זקין בבית סוהר. מה את רוצה, גברת סימן טוב, שיתנו לו מדליה? דבר איתו, דבר. איש נחמד כזה. אם הגברת סימן טוב מבטרת את התלונה... בהחלט, מיד. קולומבק, תגיד לגברת סימן טוב, יפה יפה, תודה רבה. תודה. שאני לא אראה אותך יותר, טוב? יש לי רק עצה אחת בשבילך, גברת סימן טוב.
אל תשימי את הכסף שלך בקופסת ביסקוויטים מאחורי הלבנים. זה המקום הראשון שגנבים מחפשים בו. אין מה לעשות, יש אנשים כאלה בעולם. Good morning, Scooter Man. Yesterday was Tuesday. Today is Thursday. What happened to Wednesday? Dr. Half-Baked. Of course. He always gets into trouble. I'm sure he knows what happened to Wednesday. Let's go, Kickstand. Well, Dr. Half-Baked, when something strange happens, it usually happens because of you. Something strange? Me? Yes, you. What do you mean? Well, Dr. Half-Baked, what happened to Wednesday? Oh, Wednesday, Wednesday! Sit down, sit down! Listen carefully. Oh, look, Danny, do you remember this? At the end of the movie, the boy married the girl, and he gave her a beautiful wedding ring. Miss Kaplan. Yes? I have an idea. Yes? Let's get... Yes, yes! A pizza. Danny. Yes, Miss Kaplan. Danny. Yes, Miss Kaplan. Danny, my name is Thelma. Call me Thelma. All right, Miss Kaplan. Oh, the onion rings on the pizza are nice. They look just like wedding rings. Miss Kaplan. Yes? Please. Yes? Please. Yes? Please. Give me a piece of pizza. Okay. Miss Kaplan? Yes? Miss Kaplan? Yes? Miss Kaplan, please marry me. What did you say? Marry me. Be my wife. Oh, this is such a surprise. Oh, no, Danny. I mean, yes. Yes, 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 Danny. She said yes. She's going to marry him. Congratulations, Danny. That's all right, Miss Kaplan. Danny, call me Mrs. Golan. Yes, Miss Kaplan. Time to say goodbye.
Goodbye. כשהיינו עושים את עצמנו חולים, זה היה כדי לראות את הפלא. ותסכימו איתי שאין כבר היום עוד תוכניות כאלה. עוד לפני הכבלים בערוצים אחרים, היא נתנה לנו שירות מצוין. הדבר הטבעי כשלא היה עם טבעי, והכל בשחור ולבן. החינוכית ש...